אנחנו מציגים עכשיו פרויקט במערכות זמן אמת. המערכת שלנו היא מערכת לגילוי רעידות אדמה. כאן תראו את השותף שלי עכשיו פה מפעיל את המערכת על ידי הוזזת האקסמולטור. אוקיי. ומופעלת ההזקה. עכשיו, כיבוי והתחול ההזקה של המערכת תבוצע על ידי 2 לחיצות כפתור על המערכת. אנחנו גם נציג את חיישן האור שלנו. ברגע שמישהו פותח את הקופסה של ההזקה, תופעל ההזקה. וכיבוי והתחול של המערכת יתבצע על ידי 2 לחיצות.